אני לא יודע אם מצאתי את האור, אבל אני יודע שאני מנסה כל יום לגלות אותו מחדש. אני מאיר סטארס, אני מעצב גופי תאורה מחומרים ממוחזרים. מכונת כתיבה מוארת, גם אם אף אחד לא יכתוב בשירה, אני חושב שהיא תאיר איזה פינה יפה באיזשהו בית. זה בלון גז מתעשיית האוכל. זה CO2 שבדרך כלל נמצא מתחת לבר יחד עם החביות בירה. וזה פשוט מנורת לד עם דימר אלקטרוני. אני מנסה למצוא פריטים שאני יכול להשתמש בהם ולשלב בהם תאורה, ובעצם לייצר גוף תאורה מזה. לדעתי יש עוד כמה שעושים את זה, אבל ההתמקדות שלי זה רק גופי תאורה. זה היה טרנספורמטור ישן, שכבר לא היה מה לעשות אותו, לא יכולתי להתעלם מהחזות שלו. זאת חבית בירה של גולדסטאר, מהחביות של פעם, שפעם היו 30 ליטר. זה יכול להיות גוף תלוי תקרה, יחד עם הברז שמחבר אותו לצנרת של הבירה. אז זה משהו שמאוד אהבתי לעשות. למה דווקא גופי תאורה? מה בגלל השם? האמת שזה מאוד מתחבר לשם, ובאופן כללי שאני חושב על זה היום, אני באמת מרגיש שזה בא באופן טבעי. עסקתי הרבה שנים בתאורה בתל אביב, וכשחזרתי לקיבוץ, ניסיתי לכוון לאיזשהו תחום של אומנות. ונתקלתי בבן אדם שמייצר תופה לשונית מבלוני גז. ואמרתי, וואלה, גם אני יכול. אז ניסיתי. ובסופו של דבר התחלתי לייצר תופה לשונית מבלוני גז. עד יום אחד שפשוט ראיתי באינטרנט מישהו שעושה גופי תאורה מבלוני גז, ומאותו רגע פשוט נטשתי את זה, וידעתי שאני צריך להתמקד בתאורה. אני מאוד אוהב ליצור, אני מאוד אוהב לעבוד עם הידיים, אני לא פוחד מלכלוך. לא פוחד לנסות דברים שאני לא מכיר. ולמה תאורה? הרבה שנים עסקתי בתאורה בתל אביב, אבל מאחורי הקלעים. זאת אומרת, תאורת במות, תאורת אולפנים. שלב מסוים עסקתי בתאורה בתחום, בשוק האדריכלי, שזה מול מעצבים ואדריכלים בפרויקטים גדולים. ובעצם כל התקופה הזאת היה חסר לי לעסוק במשהו עם הידיים. לכן זה לתחושתי קו ישיר מהעיסוק הקודם לעיסוק הנוכחי. היה לי את התיאוריה, היה לי את הניסיון, ופה בעצם יש לי את האפשרות להפליג עם כל הניסיון הזה ולעשות באופן פיזי כל דבר שיעלה לי בראש. אני אישית לא בנוי לייצר גופים בפס ייצור. זה מאוד מעייף אותי, לכן אני מאוד אוהב לעסוק בפריטים שהם מאוד שונים אחד מהשני. זה מאתגר אותי. כל פעם אני צריך למצוא פתרון חדש לסיטואציה חדשה. תהליכי העבודה עבור כל גוף תאורה הם פחות או יותר זהים, אבל כל פריט דורש התייחסות שונה, טיפול שונה. את חומרי הגלם אני מחפש בשווקי פשפשים, בכל מיני מקומות של מציאות, יד שנייה. יש הרבה אנשים שאם יש להם איזשהו פריט מעניין שכבר שאין להם צורך בו, הם פשוט מביאים לי, אומרים, אנחנו בטוחים שאתה תעשה עם זה משהו יצירתי. כשאני מוצא פריט שמוצא חן בעיניי, דבר ראשון, אני אוסף את הפריט, מנקה אותו, ומאותו רגע שהוא נקי פיזית, אני מתחיל לעבוד. אני בודק איזה בית נורה לשים, איזה נורה תתאים לפרופורציות של אותו אלמנט, ובעצם מתחיל לשחק עם כל המוצרים שאיתם אני עובד. אני מאוד אוהב לעבוד על מתכת. אני מאוד אוהב את הכלי העבודה שאיתם אני מאבד את המתכת. את הריחות, את הגיסים, את כל התוצרי לוואי שנוצרים בזמן שאני עובד. אני מאוד משתדל כל פריט שמגיע אליי להשאיר את האופי של הפריט כפי שהוא נמצא. לא ללטש אותו, לא להסיר את החלודה. כן להסיר לכלוכים שיכולים להפריע, להשאיר את הפריט אותנטי ככל האפשר. לפני שהקיבוץ הופרט, היה פה מקום שנקרא תיקון אופניים. זאת אומרת, כשהחבר קיבוץ, היה לו איזושהי בעיה באופניים, טקר, בעיה בפדלים, כל דבר אחר, הוא היה מניח את האופניים שלו בסככה לתיקון, ואחרי יום הוא היה אוסף אותה מהסככה של האופניים המתוקנות. וזה זוג אופניים שפשוט נשאר שם שנים על גבי שנים. כל מה שעשיתי זה צבעתי אותה מחדש, צמיגים חדשים, השתלתי את כל החוטי חשמל בתוך השלדה.
אני גדלתי בקיבוץ, עבודת ידיים לא זרה לי. חלק גדול מהחיים בקיבוץ זה היה לאחוז מעדר, לאחוז מסור, ולכן כשאני מוצא פריט כזה, זה מאוד נוגע לי אישית במקום שהייתי רוצה. זה מקום מאוד מוכר עבורי, זה הכלים שעבדתי איתם, שמאוד משמח אותי להעניק להם חיים אחרים, חיים נוספים. עת חפירה שפשוט נכנעה מהעבודה. מצאתי את זה דווקא בקיבוץ פה באיזושהי פינה. ישר נדלקתי שראיתי את זה. כל השברים וכל הפגמים שיש בה, כבר בהתחלה ידעתי שזה יהיה פריט נהדר. היום קשה להתפרנס רק מהנישה של התאורה. בהשכלתי אני הנדסאי אדריכלות, למדתי בשנקר, ובמקביל אני עוסק בבנייה פרטית ובעיצוב פנים. וזה משלים לי את ההכנסה. זאת אומרת, יש משהו שאנחנו עושים בשביל הכיס ויש משהו שאנחנו עושים בשביל הלב. והחלום שלי שיהיה לי סטודיו לאדריכלות וסמוך אליו בית מלאכה, שהם עובדים בשיתופי פעולה, ובעצם כל פריט שאנחנו נתכנן עבור הבית, אנחנו גם נוכל לייצר אותו בבית מלאכה הסמוך. הגשמתי חלום אחד, זה היה ב-2016 במידברן. עשינו מבנה מעץ ברוחב של 30 מטר ובגובה של 10 מטרים, שהדבר הכי דומיננטי בו בעצם היה האור, ויכלו לראות את זה קילומטרים מחוץ לאירוע אפילו. וזה היה חי שלא היה לי כמוהו בחיים, חוויה מטורפת מהרגע של הבנייה ועד הרגע ששרפנו את זה בסוף האירוע.